ברוכים הבאים לערוץ של בייקטק ביוטיוב. היום אנחנו נציג לכם מדען לסמארטפונים שמותקן על גבי אופניים חשמליות. זה המדען. למעשה מדובר בפתח USB מוגן מים. ברגע שמסיימים איתו אפשר לסגור את המכסה הזה כדי להגן עליו. המדען מושחל ומולבש לאורך כל השלדה עד לבקר ולסוללה. הוא נותן לנו הספק של 1.5 מילי אמפר. כאן למשל אני אעשה לכם דוגמה של טעינה של אייפון 4. אפשר להלביש אותו על גבי הכידון. למעשה אפשר להטעין כל סמארטפון, כולל סמסונג גלקסי, נוט, כל הסוגים של הטלפונים. הנה שוב פעם. וברגע שסיימנו, מוציאים את השקע, סוגרים את המכסה